באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שמי משה, אני רוצה לתת לכם טיפ היום בנוגע להלבשת אמבטיה, שזה מה שאני עושה כ-25 שנה. אמבטיה, לאחר כמה שנים של שימוש יומיומי, היא מתחילה להחליד, היא מתחילה להיות מחוספסת, היא לא מבריקה, בקיצור, קטסטרופה. מה שאנחנו באים ועושים, באים ורואים את מצב האמבטיה, במידה ורואים שהיא באמת לא נראית טוב, אנחנו הולכים, מביאים אמבטיה חדשה, אמבטיה שנקראת אקרילית, מסוג הכי טוב, תוצרת חוץ, עבה נגד החלקה. אנחנו באים, מודדים את האמבטיה, חותכים אותה לפי הגודל הרצוי, לאחר מכן עושים חור של ניקוז כדי שהאמבטיה לא ייווצר וקום בין האמבטיה הישנה לחדשה. באים, שמים למטה חומר שנקרא פוליריטן מוקצף כדי לשמור חום קור, שיש הרבה שחוסכים בזה, אבל זה אסור, חייבים לעשות את הדבר הזה. לאחר מכן אנחנו אוטמים אותה והיא מוכנה לשימוש. כמה דברים ברצוני להבהיר שחשוב מאוד להקפיד. אחד, יש דבר, זה עובי האמבטיה. העובי הזה הוא מינימלי, אסור שיהיה יותר דק מזה, כי מה שיקרה ברגע שאנשים יעמדו על האמבטיה, האמבטיה יכולה להישבר. דבר שני, זה הדבר הזה, זה הסיפון. זה סיפון על חלד, הבורג הוא מינרוסטה, וכל החלקים פה הם חלקים עם תקן. דבר נוסף שחשוב מאוד לעשות זה החומר איתום. החומר איתום חייב להיות חומר אנטי-בקטריאלי, כי במשך הזמן זה נהיה פטרת, מתחיל להיות פטריות מסביב, ואנשים מתלוננים שזה שחור ולא נעים. אז מה שאני מציע, אם אתם רוצים, אל תקמצו, תיקחו במקצוע טוב, עם חומרים נכונים, ואני מבטיח לכם שיהיה לכם אמבטיה חדשה, שתשמור על עצמה מבריקה, נקייה וחזקה, למשך 20 שנה על אחריותי.